הוועדה הזו, אבל הם לא מסמכים אותנטיים מאותה תקופה, אלא מאוחרים יותר, נכון? מאוחרים יותר. אני לא יכול לענות לך, לא יודע. אני רק יודע שפנינו בזמנו למנהלי המחוזות, וגם מי שעדיין היה במחנות, יש שם עריכה, זכרי עריכה, יש קלמן לוין שניהל את מחוז הצפון, עוד מישהו, זה חומר שרוכז, ואם שמת לב, הם העבירו שם גם רשימות שלא תימנים, אנשים מבוגרים. כן. יוסי מצא שם את נדמה לי את סבו או את אביו, כן, בתוך הרשימות האלה. כן. עכשיו, אחמר, הרשימות האלה לא היו, רשימות כאלה היו בידך אז כאשר קיבלת אינפורמציה מבתי החולים, או דומות, לא הרשימות האלה. מה? איזה רשימות היו לך כאשר קיבלת אינפורמציה מבית החולים? אלא ביקשת אינפורמציה. לפי המכתב מינואר. היו רשימות, הם אינם בידי, אין לי אותם. מה עשינו בהם? אני לא יודע. אני רק... הם נכנסו לתיק מסוים? אני לא יודע, לא יכול לענות לך. לא יכול לענות לך, מכיוון שכל בית עולים, בכל מחנה, קיבל את הרשימה על מנת לפעול. לא אני אישית, כי לי, כי יחיד, כי מי שצריך לתאם ולהגיע למקומות, היה לי מספיק, איך אומרים, full time job, כן, 24 שעות ביממה, וכל אחד עשה את התפקיד שלו. עכשיו, יש איזה מכתב של עריכה שאומר שאתה העברת אליו רשימות, והוא בנוסף לרשימות שאתה העברת אליו, הוא מעביר לך רשימות נוספות. אתה זוכר איזה רשימות אתה העברת אליו? יש את זה בידך? כי זה כבר היה ב-66. בידי אין יותר שום דבר. כי מה שהיה, ניסיתי גם למצוא הלאה, מה שהיה יש לכם. לא, אבל זה, אני לא מדברת על שנת 50. אני מדברת על שנת 66, כשהוועדה התחילה... אני לא יודע מה העברתי, אני לא זוכר. אתה לא יודע מה העברת אליו. לא זוכר מה העברתי לו. 30 שנה. עכשיו, אתה ראית את הרשימות, עיינת בהן? איזה רשימות? שהעבירה לך עריכה ושעוברו לך מבתי החולים? באמת? לא. לא? אני עיינתי בהן רק כשהוא בא, כי ראיתי שהן מיותרות. בשביל מי? בשביל מה? הרי גם ועדת שלגי שהתקיימה. אני לא ידעתי על קיומה עד שאותו יוסף יגאל סיפר לי, ישבתי איתו, ואגב, אחד הדברים, למה סימן השאלה אצלי נעשה גדול? וככל שהולך הזמן מתחדד החשד שהיה משהו פלילי, מכיוון שיוסף יגאל מדבר על 1953. ב-1953 עלו ארצה בסך הכל 10,000 יהודים, וירדו, החלה ירידה וירדו 20,000. לאמור, לא יכולה להיות כבר שום הצדקה של כל אותם הטענות וההסברים של שיבוש שמות, של לא יודעים, לא מה, כן? וזה חידד אצלי את השאלה, שמה היו פה בכל זאת מעשים פליליים. כן, בוא נחזור רגע לנושא של בתי החולים. ברשימות שקיבלת אז, כשחשבת שאולי תוזמן לוועדת נכון. בהלול או לוועדת מקובסקי. שלגי מאוחר יותר. שלגי לא ידעת על קיומה עד לאחרונה. כן, לוועדת בהלול, כן. בסדר. אתה בעצם קיבלת חומר, והיית אמור לעיין בו לצורך הוועדה. לא עיינת בו? לא עיינתי מסיבה אחת פשוטה. כי אנחנו אספנו אותו למקרה שנוזמן. לא הוזמנו, נשאר החומר. עכשיו, אם שמת עובדה. לב, לצורך הוועדה הזאת כאן, אתה כן עיינת בחומר כבר. כן. הספקת. עכשיו, בין הרשימות יש גם רשימה של ילדים בריאים באחד מבתי החולים. כן. יש לך הסבר לזה? לא. איך יכולים להיות ילדים בריאים ומספר רב של ילדים בבית לא, חולים? לא, אין לי שום הסבר. אני רק אציג לוועדה איזה מסמך מדובר. מדובר במסמך 10, יש כאן את הגיל של הילד. איך? ויש כאן ריכוז של כל בתי החולים בעצם שבו היו ילדים בילדי תימן. 22 מדברים, נכון? מדובר בבתי חולים דג'אני, הדסה, סרפן, פרדס קאץ, ראש העין ותל השומר היום של תל לוינסקי דאז, כן. כל בתי החולים האלה העבירו לידיעתך במרץ 67, או שזה רוכז באיזה צורה, ויש חותמת של הסוכנות היהודית בתל אביב על המסמך הזה,
ויש כאן ריכוז של מספר די רב של ילדים בריאים שהיו בבתי חולים. עכשיו, האם ידוע לך לפחות באיזה שנה הם היו בבתי חולים ילדים בריאים אלה? לא ידעו לך שום דבר, לא ניסית לעשות בירור? למה? כי אתה ביקשת אינפורמציה, והשאלה איזה סוג של אינפורמציה ביקשת ומה קיבלת? זו הייתה הוראה של ציגל. ציגל אמר, אתה תרכז את החומר, אם אנחנו נקרא להעיד, נעיין בחומר, נשתמש בו ונציג אותו, זה הכל. ממתי היה וכולי, יותר ממה שכתוב ברשימות, אני לא זוכר שום דבר. עכשיו, אתה לא יודע אם הרישומים האלה, אולי זה רישומים שנלקחו מתוך התיקים שלכם בסוכנות, של מה? ריכוז, יכול להיות שחלק מהרישומים כאן של בתי החולים, או נתונים על ילדים שנפטרו בבתי החולים, נלקחו מתוך תיקים שלכם, של הסוכנות היהודית? יכול להיות, אלה הגיעו הרשימות, מאיפה הם לקחו אותם, אני לא יודע. יש כאן איזה תיק שמספרו הוא 218/56, שבעצם התיק הזה חוזר על גבי מסמכים רבים, ולא רק על גבי מסמכי בתי החולים, אלא גם בין היתר על גבי מכתב שכתבת למנהלי מחנות. באיזה המספר תאריך? המספר הזה, מתאריכים שונים. כן. והשאלה היא, המספר הזה 218/56 לך מוכר. נדמה לי שהמכתבים שלי שמתייחסים לבתי חולים הם מינואר עד יוני 50. אני לא יודע אם יש פה מכתבים יותר מאוחרים. לא, זה לא תאריך, זה מספר תיק שלא ברור לי מה מספרו. לא יודע, גם לי לא ברור. והוא גם נקוב על אחד המכתבים שלך. והוא נקוב גם מהמספר הזה על אחד המכתבים שאתה כתבת בזמנו. אז מה, אז אני זוכר תיק? לא, השאלה היא, ידוע לך אם רוכז חומר מסוים בתוך תיק? לא ידוע לי, מכיוון שסיפרתי גם שבמידה והיה חומר, אז הייתה שריפה, אין תיקים, אין שום דבר. לא רק של התימנים, בכלל. כמו עם חפצי העולים. איפה הייתה שריפה? מה? הייתה שריפה במחלקת, החומר הועבר ב-1967-8, כאשר בוטלה מחלקת הקליטה בסוכנות היהודית ועוברה לממשלה, העבירו גם את החומר, את הארכיב לממשלה. כאשר הלכתי לכתוב את הספרים ורציתי חומר, הלכתי ופגשתי אז את מנהל הארכיב, הוא אומר לי, אדוני, סורי, אנחנו, שרפנו את החומר. זה היה ב-67. ב-67. אז ככה שמה שמופיע בספר הוא המעט שאיכשהו נשאר, או שנשאר אצלי, או שהגיע אליי, אינני יודע, אבל מעט מאוד שהוא מתאריכים ינואר 50 עד יוני. המכתב האחרון הוא יוני. כן, עכשיו, כשאתה פנית בעצם לארכיב, זה היה כבר עם קיום הוועדה, כשפנית לארכיב כדי לברר אם ישנו חומר, זה היה כבר אחרי שהתחילה הוועדה, נכון? לאור בעצם קיום הוועדה של בהלול. אני חומר חיפשתי כבר לא בקשר לוועדה. אבל ב-67 זה כבר, הוועדה הייתה קיימת. אמרתי לא בקשר לוועדה, אני חיפשתי את החומר הזה לקראת כתיבת הספרים, ואז מצאתי מה שמצאתי. עם הצלי או בצריפין שהיה עוד איזשהו ארכיון, זהו. אני מדברת על החומר של בתי החולים, זה כן אספת לצורך הוועדה, כי אתה אומר שאפילו לא עיינת. זה לקראת הוועדה, על פי פנייה שלנו למחוזות, ולעין שמר וכו', מה שקיבלנו. עכשיו ככה, אתם כאגף טיפלתם גם בנושא של, אתה אומר שהייתה מגפה ונפטרו ילדים, על זה היה ידוע לכם שנפטרו ילדים. אתה טיפלת או ארגנת או דאגת או תיאמת את נושא קבורתם של הילדים האלה? לא. מי טיפל בזה? לא יודע. אני אתן לך... איך אתה... לא, השאלה היא... קודם כל, השאלה איך אתה לא יודע כממונה על כל הנושא הזה. לא, רגע, באמת. לא עסקנו במתים, אבל במחנות, למשל ראש העין, היה אחד שיכול להיות שהוא עוד חי. מזה? זה היה שמו יששכר כחם, פתח תקווה. והוא היה הקברן, הוא היה הקשור עם חברה קדישה. לא אני, מטעם הנהלת המחנה. כלומר, הנהלת המחנה, לא המדור שלי, הנהלת המחנה... מי היה ממונה על הנושא הזה בסוכנות היהודית? בסוכנות אף אחד, כל מחנה, כן, היה לו מנהל. והמנהל היה אוטונומי לחלוטין? לא, שהיה מנהל אוטונומי.
הוא היה לו איש שעסק בנושא הזה, ויששכר כחם זה עסק. עכשיו, יש סיפור. ישנה אחת שעבדה איתי, והסיפור שלה, הייתה שם מזכירה במדור, והסיפור של גיסתו של ישראל קסר, והסיפור שלה הוא שיום אחד בא הורה והביא תינוק, מת, ואמר לה, קחי זה שלכם. והלך, נעלם. אז היא זעיקה את אותו ישכר שילך למצוא את האבא כדי לקבור את הילד. עכשיו, אותו ישכר הוא היה הקשר בין המתים ובין, אני לא יודע מי, חברה קדישה או מה. עכשיו, בעין שמר הייתה תקופה שיצחק אריחה, שאגב, יהודי יקר מאוד, ופה יש הרשימה שלו, היה לו קברן, ושם, לפי הסבר שלהם, בבית הקברות בין קרקור ועין שמר, כן, ופה יש מכתב, אגב, שאני ביקרתי שם, יש לך אותו נדמה לי. כן, יש איזה מסמך. מה? יש מסמך. יש מכתב. אז היה לו איש שקבר שם את האנשים, ויש אומרים, אני לא בדקתי את זה, לא יכול גם לבדוק את זה, שלא היה רישום שלא היו אישורים של חברה קדישה. אני לא יודע אם זה נכון או לא נכון, כי אין את מי לשאול. אז רגע, יש לי שאלה, יש איזו הרגשה כאילו שהנושא הזה של פטירת ילדים וכל הסידורים היה פרוץ במידה מסוימת. האם לא נתתם הנחיות והתופעה של המגפה לא הייתה נפוצה, שאם ילד נפטר בבית חולים, לא הייתה הנחיה להחזיר, איך להודיע להורים, איך אתה מטפל עליו באוכלוסייה של עולים שאתה ממונה עליה, איך להודיע להורים, לסדר את סדרי הקבורה, מי יתעסק עם כל הנושא הזה? איך אנחנו יודעים שהילד נפטר? למה לא ידעתם שהילד נפטר? תראי, שוב, אנחנו לא היינו בצד המעשי של הפניית ילדים לבתי חולים, לכן גם המעקב לא היה, במידה, וההורים התרוצצו, ובין היתר הגיעו גם אלינו. ברגע שהגיעו אלינו, ניסינו לפעול בדרכים שנראו לנו אז. בדרכים שנראו לנו אז, א', ללוות קצת את ההורים, ב', לפנות במכתבים אל בתי החולים, וג', התלונה שבאה כאן, ומאשימה את השירות הרפואי, כן? במידה מסוימת בכל מה שקורה בשטח. וההצעות, איך לנסות לעצור את המגפה הזאת. כן, השאלה היא כזאת, בנושא של ה... אתה אומר שבכלל גם לא קבעתם, אתם כמדיניות של הסוכנות, באיזה אזורים גם יקברו, שום דבר שנושא לקבורה של ילדים לא קבעתם? אני לא יכול לענות לך מסיבה פשוטה, מפני שלא אני הייתי זה שצריך לדאוג, כן, לאיתור בתי קברות וכו'. אני מניח, כן, שהנהלת המחלקה, שהיא הייתה כל יכולה, הייתה זאת שעשתה מה שעשתה, לא אני. אנחנו לא קבענו בתי קברות. מי זה בהנהלת המחלקה? מה? מי זה בהנהלת המחלקה? אברהם ציגל עם האגפים שלו, אגף המחנות. עכשיו, אתה גם לא יודע אם הייתה הנחיה שאם ילד הוצא מהמחנה, אז אתה אומר שהיה איש שטיפל בנושא של הפטירה, הוא גם טיפל במידה וילד הוצא מהמחנה ועבר לבית חולים באזור אחר, גם אז הוא טיפל? עד כמה שאני יודע, הוא עסק רק בקבורה. כלומר, שהוא טיפל גם, הוא עקב אחרי ילד שיצא מהמחנה והוא ידע שילד יצא מהמחנה ונפטר, נגיד, בחיפה במקום בעין שמר? הוא פעל במחנה ויש שם הנהלה ויש אנשים והם מסתובבים ויודעים בערך שיש איש כזה. והם פנו אליו. לא, אבל השאלה היא לא, השאלה שלי היא אחרת. על הסך הכל הייתה תופעה של מגפה שנתפסה בעיקר לילדים רכים. נגיד שלקחו ילדים מבית התינוקות, ואתה אומר שאחר כך גם התערבת מבחינה של איך לעקוב אחרי הילדים האלה. ילד כזה עבר לבית חולים. הילד נפטר בבית חולים. האם הייתה הנחיה כלשהי לעקוב, למסור את נושא פטירתו חזרה לנגיד למי ששלח אותו מבית התינוקות, ושאותו אדם מבית התינוקות יודיע למשפחה, איך זה אורגן? לא ייתכן שהקברן דאג לכך. אני לא ראיתי את זה. לא קברן צריך לדאוג לכך. לא ראיתי את זה כתפקידי. תפקידו של מי? לא, זה דבר מאוד חשוב. ילד נלקח ובצורה כזו הוא נעלם. יש הנהלת מחנה. למה נתתם את זה לשיקול דעת של הנהלת מחנה? מה? למה נתתם את זה לשיקול דעת של הנהלת מחנה? זה לא שאלה של שיקול דעת, זה שאלה של תפקיד ושל עיסוק, של חלוקת עבודה.
אבל אתה ממונה על האנשים האלה, על המעבר שלהם, אתה ראית את זה בעצמך? גברתי הנכבדה, אני שוב חוזר ומסביר. תפקידנו היה יותר למגן את האנשים, לרכז את הקבוצות, לראיין אותם, להוציא אותם אל מקומות הקליטה. יתר הדברים, שירות רפואי, בתי תינוקות, מטבחים, כל זה לא היה בתחום שלנו. רגע, האם זה לא שייך? בשלב מסוים באה התערבות בעניין הילדים, רק משום חומרת העניין ומשום הזעקה, כמו דבר אחר. כי יש בנושא הזה לפעמים קושרים את אובדן הילדים עם משמו, עם החפצים של העולים. כן? אז גם במקרה כזה, כאשר באו ופנו אנשים אליי אישית, אז הייתה התערבות מסוימת. יש עובדה אחרת. השאלה רגע, לאור התשובה רגע, לאור התשובה שלך יש לי את השאלה הבאה. עכשיו, למה ניתקתם את הנושא של מעקב אחרי ילדים שיוצאים במחנות מהתפקיד שלכם? סך הכל אתם עשיתם את אתם ממונים, הייתם ממונים מבחינה רישומית, נכון? מבחינה ארגונית על כל מי שנמצא במחנה, אתה מסכים איתי? לא. היה לכם מישהו? לא מסכים איתך מסיבה פשוטה. נשים, יש לך פה 22 אגפים. היה מישהו מטעמכם שעשה את זה? היה האגף הסוציאלי עם כל המנגנון הגדול שלו. אלה היו האנשים הממונים על בתי תינוקות ועל הפנייה לבתי חולים וכו'. הפנייה, ההתערבות שלנו, היא הייתה למעשה מחוץ לתפקיד המוגדר או המובן. אני לא, כלומר, אני כרגע קשה לי להבין את זה, מכיוון שאם אתה ממונה על כל הנושא של עלייה של עולי תימן, ואתה בעצם, כפי שכתבת בתפקידים שלך, צריך לרכז את הנושא הזה, ובתיאום אולי עם גורמים אחרים, איך אי אפשר לראות את הנושא הזה של מעבר תינוקות כדבר של תפקיד של האגף מבחינה לפחות של הוראות, הנחיות, תיאום מעקבים? האם אתה לא רואה בזה, זאת השאלה, אתה לא רואה בחוסר התערבות של האגף כפתח לכל מה שקרה בעצם? אם אני רואה את זה כפתח או לא? נכון. אני לא יודע. אני בעובדה. כי אם זה כן היה, אולי זה לא היה קורה. רגע, אני אומר בעובדה, זה לא היה בתחום הטיפול שלנו. ילדים, מחלות, בתי חולים, טיפול רפואי, לא בתחום אני לא מדברת הטיפול על שלנו, המהות. כמו על המטבח. סליחה רגע, אנחנו, מר צדוק, אני לא מדברת על המהות, אני לא מדברת על עצם הטיפול הרפואי, אני לא מדברת על עצם העזרה הסוציאלית, אני לא מדברת על המהות, אני מדברת על הרישום, על היכולת לאתר אנשים, וזה כן אתה אחראי מבחינה של עולי תימן, היכולת להצביע שאדם זה עבר מפה לפה, ממחנה למחנה, ועל זה אתה כן אחראי כאגף. זה לא עניין של התערבות, זה עניין של התארגנות וקביעת כללים. והשאלה למה לא מלכתחילה לא ראיתם לנכון לעשות את זה? לא אנחנו, לא ראינו את זה מתפקידנו. היו אגפים אחרים, אמרתי, האגף הסוציאלי, אגף גדול, הנהלת המחנה, מה שמו, אגף המחנות, לא אנחנו. עכשיו, האגף הסוציאלי היה כפוף לאן? למי? האגף הסוציאלי היה כפוף לזה, לגיורא יוספטל. כל האגפים. ולך היה קשר, אתה אומר, ישיר עם גיורא יוספטל. נכון. ואתה ממונה על ילדי תימן, אז איך לא ראית הצורך לדסק את זה? אני לא ממונה על ילדי תימן. על עולי תימן, האגף ל... בסדר. תפקידנו היה מוגדר וברור, ובזה פעלנו. לדוגמה, היה אגף דיור. יש אגף דיור. והתחילו לבנות דירות. אז אני השתתפתי באותו אגף, מטעמו של גיורא יוספטל, לפעמים בהתערבותו, כדי לקבל את הנתח, את הכמות הדירות, ולמסור אותם ולהוציא, ולמסור אותם לעולי תימן. כדוגמה. כן, עכשיו תראה. לפי המכתבים שישנם, שאתה העברת לוועדה, כמו שאני התחלתי בעצם לפני ההפסקה, מאז ינואר 50, ואתה אמרת שתופעה הזו נודעה לך כבר בסוף 49, על היעלמות או חולים או נעדרים, היעדרות יותר נכון. עכשיו, לאור התופעה שהחמירה, אתה בעצמך כתבת שאתה עומד לבקר בבתי חולים, עומד לבקר במחנות, לעזור, יש איזה מכתב עם רשימה של שבעה
שמונה ילדים שנעדרים במכתב אחד מדצמבר 50, זה מסמך 67 בתיק. המכתב, במי המכתב? המכתב מופנה, הוא ממחלקת הקליטה מופנה להנהלת בתי העולים. כן. ויש כאן רשימה של רגע, שמונה... רגע, מי החתום שם? מם יונג. מם יונג. יונג כן. היה עוזרו של ציגל. כן. עכשיו, המכתב הזה יש זה רק מראה לך שאנשים שונים התערבו בזה. כן. לא, השאלה שלי היא כזאת. שלאור זאת שהתופעה הייתה כבר מוכרת, מטרידה, יש גם מכתב של... יחיל. לא, יש מכתב מפורט של, כבר אני מפנה אותך, של איך למנוע את התופעה הזו של לילינג. לילינג, כן. לילינג, כן. מרביעי ליוני 50, על, על כך שנהגי... שהתופעה אמבולנסים, הזו... כן, כן, נהגי ש... אמבולנסים. כן, שנהגי אמבולנסים הם אחד נכון. הצרות הגדולות ביותר. ואז וכו. הוא מציע מה לעשות. כן, השאלה היא מלאור כל, והמכתב מספר, מסמך 75, מדבר בעד עצמו, הוא מציע דיסקיות, הוא מציע לפתוח כרטסת מעקב אחרי חולה וכו'. עכשיו, זה ביוני 50. עכשיו, התופעות האלה עדיין המשיכו אפילו אחרי יוני 50. איך? התופעות האלה של היעדרות והידיעה, קיבלתם ידיעות גם אחרי יוני 50 על היעדרות של ילדים. כן. השאלה אם לאור זאת, נניח שמלכתחילה האגף שלכם לא ראה לנכון להתערב, אבל השאלה אם לאור כל האינפורמציה והמידע והדאגה שלך שאתה כאן כותב עליה והחיפוש והפנייה לכל בתי, לכל המחנות לנווה, האם לא ראיתם צורך להתערב מבחינה של הנחיות ברורות ולתפוס את העניין בידיים? מדוע לא עשיתם את זה? א', זה שאין מכתבים לפנייך מאחרי יוני, זה לא אומר שלא היו מכתבים. הם אינם. לכן הם היו אינם. הנחיות כאלה? אני לא יודע. לכן אני לא יכול לזכור היום מה היה. אני רק יודע ש... נעשה אז הכל, הזעקנו, הזדעקנו. רגע, השאלה היא כזאת, מה זה הזעקנו, הזדעקנו? יש אפשרות לטפל בצורה פרטנית בשמו, בשמונה השמות האלה של נעלמים, ובזה לסיים את העניין, ויש אפשרות לראות את זה בצורה יותר רחבה, כפי שאתה אני רואה, רואה דברים, יותר רחבה, ולהתערב ולתת הנחיות חד משמעיות, כפי שמכתבו של מסמך 73 של ללי אמר. השאלה, איך אתה לא זוכר, אתה זוכר הרבה דברים, איך אתה לא זוכר אם פוזיטיבית התערבתם ונתתם הנחיות, אני רוצה להגיד לך מה מזכיר לי. להכין דיסקיות, להעביר כרטסת, שהתופעה הזאת תיפסק, אבל זו תופעה איומה. אני אגיד לך מה העניין של הזיכרון. הרבה דברים, אם את מעיינת בשלושת הספרים האלה, הם מתועדים. כלומר, כל מכתב... אני לא מדברת רגע על ספר, אני מדברת כרגע על הזיכרון שלך כרגע. רגע, תן לי להגיד לך משהו. כל מה ש... הרבה דברים, אני זוכר אותם רק על פי, איך כתוב שם, ראה מעשה ונזכר הלכה. על פי זה שיש לי מסמך, אז אני חי חזרה את הדברים. השאלה היא מבחינה עניינית, אתה אומר, טיפלנו, אתה זוכר... אם אתה לא זוכר, אז אתה לא זוכר. כן. אתה זוכר באיזה דרך טיפלתם, בדרך של הנחיות, באיך בלמתם את התופעה הזאת? אלה אין הנחיות. מה של אילוניק, מה של אילוניק כתב פה ביציאה, ניתנו הוראות בהתאם. כן? אז אתה אומר שמאז יוני 50 הייתה התופעה הזאת צריכה להיפסק אם כך. לא, היא לא צריכה להיפסק מפני שיש לך, עשיתי פה ניתוח, שוב של אותה ועדת בהלול, ויש אצלך בחומר שנתתי לך, חלוקה לפי שנים של נפטרים, ואז מתברר שגם עד 55 היה שם נפטר, מעניין מאוד, חריג, של צעיר שנשא אישה בישראל, נולד לו בן, הכניס לו לבית חולים, וגם הוא נהדר ב-55. על זה אני זועק, כן? ואז אני אומר, הייתה פה, את יכולה להגיד אנחנו, אני אומר, הייתה אדישות וזלזול אולי, אלה תימנים. מצד בתי החולים ומצד השירות הרפואי. ועל זה יש שם מכתב הדגשה לגבי השירות הרפואי. עכשיו, אני... שלום.
אתה בתחילת, אני שוב חוזרת על הנושא של תפקידי האגף, כי בזה בעצם אנחנו דנים. אתה היום בבוקר העברת חומר, בין היתר, מדובר על סקירה של פעולות אגף עולי תימן, שאתה... כן, בסדר. כן, סליחה, זה היה היום, זה מקודם. מסמכים 83 עד 80 ו... כן, זה הסקירה. עד 86, אתה ערכת סקירה בזמנו במרץ 50, וזה כבר לאחר... במרץ 50 ערכת סקירה על פעולות של אגף עולי תימן. תביא רגע על מה את מתייחסת. בשלישי, דוח על פעולות אגף עולי תימן, אז יש לך יפה, אז מה הבעיה? ובין היתר אתה מציין כאן, הרכב העובדים באגף, הגדרת התפקידים, אתה מציין, כאן בית, יוצר ומקיים את הקשר בין הגורמים השונים, מתערב בעניינים הנוגעים לעולי תימן, הן במחנות והן במקומות הקליטה, כמובן אתה כותב עורך ביקורים שבועיים, לאחרונה משמש האגף גם ספוג למרירות, תלונות וטענות של עולים כבודדים ובמשלחות מהמחנות ומקומות הקליטה, הרואים ברוב המקרים המוסד זה לגבי אינסטנציה עליונה להכרעת בעניינים השונים הנוגעים לסידורם ולקליטתם. נכון. בין היתר ב... כן, אז זה סותר את מה שאתה אומר, שאתה לא התערבת בנושא הזה של רישומים והעברת תינוקות, זה נכון, חלק מאוכלוסייה של נכון, עולים. נכון, זה לא שייך לסידורם ולקליטתם. מדוע לא? אין, לא. העברת ילד אנחנו, לצורך לא טיפול רפואי. גברתי, אני נורא מצטער. אנחנו עסקנו במשפחה כיחידה. בשבילי ראש המשפחה הוא האיש הזה שנתון לטיפול, ושהוא צריך בסופו של דבר לצאת. מה קורה שם? לא יודע. אבל בתוך כל התפקידים האלה אתה מציין בעמוד 2 של אותו כן. דוח, זה עמוד 84 בחומר, אתה מציין ש... אתה מציין שיש תופעה של היעדרות חולים בגלל חוסר הרישום, אתה מציין את זה בגלל חוסר הרישום, ושמחפשים אותם עד היום בלי לגלות את עקבותם. יפה, אז אתה כתבתי. אתה מציין את התופעה. אז כתבתי. אתה ראית את זה באחריות של האגף שלך בעצם. אני לא יודעת קושר את זה באחריות, אני מציין עובדה מה קורה בשטח. תראה, במסמכים שאתה אומר שלא עיינת בהם, שקיבלת מבתי החולים, שאני עיינתי בהם, ואני אראה לך, יש סתירות כבר על פני המסמכים. איך? יש סתירות. יש כמספר מסמכים שאמורים להיות כפולים, לא יודעת אם שמת לב לזה. יש פה עותקים שונים. לא, לא עותקים שונים, אלא כפולים במובן של אינפורמציה. אותם שמות נמצאים במסמכים שונים, אבל אני נתקלתי בתופעה, במסמכים, כלומר, נראה לך דוגמאות של... כבר בתוך המסמכים האלה, ולכן שאלתי אתכם מתי הדיווח הזה, של סתירות בין, נגיד, במסמך אחד נאמר שאותו אדם נקבר בקרקור, בא בשעה שבמסמך אחר נאמר שהוא נקבר במקום אחר. האם שמת לב לתופעה הזאת? לא עיינתי בחומר, סיפרתי לך. לא עיינתי בחומר, אספנו אותו לקראת... עיון וכולי, אם נוזמן לוועדה, לא הזמן. הבנתי, אבל אם היית מוזמן, נניח, אני מציגה בפניך ואני אפרט לך כבר. יש שינויים בשמות, ברשימה אחת רשום שם נגיד נאג'י, וברשימה אחרת זה כבר שובש לשם אחר. יש שינויים בשמות גם. ובכותרת נרשם, הוא הותקו מספר הפטירות, בשניהם זה הותק מספר הפטירה. יש לך איזה הסבר איך יכול להיות שמעתיקים מספר הפטירה ויש שיבושים כאלה גם במקום הקבורה וגם בשמות? אין לי הסבר, זה חומר שקיבלנו, אנחנו לא בדקנו אותו. זה לא נותן לך איזה, כרגע בראייה רטרוספקטיבית, אני כבר אראה לך את איזה ראייה שמשהו כאן היה לא בסדר בנושא של הרשומים? מותר לי לשאול שאלה, ב-66, כן, אני מקבל חומר על של עבר, של שנים. כן, אני מדברת על ראייה רטרוספקטיבית. מה היה נותן לי שאני מגלה שיש פה שיבוש? מה זה היה נותן לי? אני
אני לא יודעת מה זה היה נותן לך, אבל זה היה נותן לוועדה, ועדת החקירה משהו. אבל ועדה לא הגענו אליה, או משעה שלא הגענו אליה, אז זהו. אני פה מנסה לומר את מה שהיה. אם זה נכון או לא נכון, זה סיפור אחר. אני אתן לך למשל דוגמאות. יש מסמכים שאמורים להיות באותו, בעלי אותו תוכן. בכתב יד ובהדפסה, כן. ויש סתירות, אתה יכול אולי להראות לו מסמך 22 מול מסמך 30 א'. כן. להראות לך. אתה קיבלת איזו תלונה כלשהי על, במהלך תפקידך, ביותך בתפקיד, לא אחר כך, על דיווחים לא נכונים וסותרים שבעניין פטירות של ילדים או בעניין, קיבלת תלונות כאלה במהלך היותך בתפקיד? כשהיית בתפקיד, לא לאחר מכן? שהיה מה שיבוש? שלמשל נאמר להם שילד נפטר ולמעשה אחר כך הסתבר שהוא לא נפטר. שיבוש במידע לגבי ילדים נפטרים, האמת קיבלת מידע על זה? האמת היא שכל הסיפור הזה רק ב-66. עד אז התלונות של ילד שנעלם ושניסינו לעזור לגלות הילד. אבל בנושא של שיבושים בפטירה לא, לא קיבלת שום מידע. לא התעסקנו. ולא קיבלת שום מידע שאמרו, שאמא גילתה ילד שאמרו לה שהוא נפטר? זה לא ידוע לא לך? לא קיבלתי שום ידיעה. עכשיו למשל במסמך 30 א', מספר 5, אני פשוט אראה לו את זה אולי, כן. 30 א', יש שם שם משפחה בשם קוראני. בשם קוראני. קוראני. כן. במסמך 22 שצריך להיות אותו דבר, מודפס רק, זה כבר נהפך, זה לא נהפך, אלא שם גם יש גם שמות של ההורים, שבא בשעה שבמסמך הראשון אין, וזה קרווני בכלל ולא קוראני. קרואני, כן, זה כבר, עם בית, זה כבר משהו אחר. אותו דבר במספר 13 ב-30 א', שם השם המשפחה זה מחפוד, ובמספר, במסמך 22, מספר 18 זה יוסף בכלל שם משפחה. יש כאן שיבושים בהעתקות מתוך ספרי הנפטרים גם. ויש עוד... כן. אותו דבר במספר אחד ברשימות, יש שינוי בין, הפכו גבר לאישה, כלומר בשמות. יש הרבה דוגמאות נוספות אחרות שאני יכולה עוד לפרט לך. אתה לא היית מודע לזה. לא. ואתה לא, עכשיו המכתב הזה, מספר 30 א', תראה לו אותו, הוא עובר בעצם אליך עם מכתב לוואי. כן, איזה רגע? 30 א'. רשימת נפטרים. וזה הועבר אליך מכתב לוואי, כתב יד. מכתב, כן. איפה המכתב? זה כל הרשימה. זה הרשימה. מכתב לוואי מספר 30, כן. מעריכה, זה הועבר אליך. כן, עשו בזה רשימה נפטרים, שתקטיה מספר הנפטרים אשר ביד הוועדה במשטרת פתח תקווה. בראש... אז זה בסך הכל 114 נפטרים, כוללת שם גיל וכולי. אין רשימה זו כוללת הרשימה שהמצאת לי, מודפסת וכוללת 319 שמות נפטרים. אז הוא אומר שהמצאתי לו רשימה, כנראה שהמצאתי לו רשימה. עכשיו, אתה לא יודע אם הרשימה שהמצאת לו זה מסמך 22. תראה לו את מסמך 22? אם אתה יכול להיזכר. אולי זה מה שהמצאת לו? זה אני חתום עליהם? לא, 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 זה מסמך נפרד, אין לך מושג. לא יודע. יכול להיות כן, יכול להיות לא. ואתה אומר שלא עשית השוואה ולא ראית את השינויים והשמות. לא נגעתי בהם, לא עשיתי השוואה. זהו, באותם מסמכים אני לא אראה לך ספציפית, אבל במסמך ה-22 נאמר שילד נקבר נגיד בקרקור, ובמסמך 30 נאמר שהוא... ובמסמך 30 א', באופן כללי,
נאמר בכותרת שכולם נקברו בקרקור. ובשעה כשהולכים למספר 20 ומסמך 22, מסתבר שהוא לא נקבר בקרקור, אלא גם באזורים אחרים לגמרי. כלומר, יש סתירה גם במקום הקבורה. זה, לא שמת לב גם לזה כמובן. לא הסתכל. לא הסתכל. על גבי מסמך 41, תראה לו, יש הערות, האם אתה רשמת אותן? לא יודע, נראה מה זה. זה לא הכתב יד שלי. ואיזה, אולי כן, לא יודע, צריך לברר, א', באיזה שטח מדובר, מי ימציא את הרשימה, לפי מה זה, זה לא כתב יד שלי. לא כתב יד שלך. לא ידוע לך גם של מי זה. לא ידוע לך גם של מי כתב יד. בספר שלך מסמך 164. איזה ספר? כן, זה הספר על מסע תימן. כן, איזה מספר? לא, זה החל מ-163, לא, אני לא מפנה עדיין לעמוד, אני אפנה אותך לעמוד. איך? אני כבר אפנה אותך לעמוד. אני פשוט ציינתי בפני הוועדה איזה עמוד זה בחומר שלה, אני כבר אפנה אותך לעמוד. כן. אתה בעצם את הספר הזה כתבת בצורה קצת מגמתית. אתה מסכים? לא. הייתה לך מגמה בספר הזה. איזה מגמה? אני לא מדברת מבחינה שלילית, הייתה לך אבל מגמה בספר. לא, אני אגיד לך מה המגמה. את העובדות ההיסטוריות, לתאר את המהלכים של כל העלייה הזאת, מפני שאני ראיתי לאחר שיצאתי לגמלאות, אני נוכחתי שהעלייה הזאת החל מ-53. עד הסוף, והסוף הוא אגב לא 50-51 אלא 63, כאשר הבריטים עזבו את עדן והגיעה הקבוצה האחרונה. הייתה תקופה ארוכה שניסו להוציא את שארית הפליטה והיו מגיעים קבוצות קטנות. אז אמרתי, הסיפור הזה של העלייה איננו מונצח, איננו כתוב. אז כתבתי אותו כהבנתי, כפי שאני ראיתי את הדברים, בצירוף, אם את שמה לב, כמעט כל דבר יש לו יתד, יש לו מסמך, הוא מתועד. אם את לוקחת את הספר הזה, שהוא למעשה ספר משנה והשלמה, שנקרא מן המצר, אז אנחנו מוצאים את כל התיאור מה שקרה בכל התקופה הזאת. כן, אבל המגמה של הספר שלך הייתה, שאני מדברת מגמה, אני מדברת, המגמה שמה. שלך הייתה להראות בעצם, שכמו שאתה בעצם בא ומעיד כאן, ויש לך פרק בעמוד 168 על פרשת ילדי תימן הנעדרים. כן. אתה בא ואומר שבעצם המחלקה שאתה היית ממונה עליה עשתה... אגף, אתה רוצה. אגף. ואתה מדבר על מחלקת הקליטה, יחד עם השירות הרפואי. נקטו באמצעים שונים למניעת הישנות המקרים, תוך חיפוש אחר הנעלמים. עובדי האגף לעולי תימן נחלצו אף הם וניסו להם כמיטב יכולתם. אתה בעצם רוצה... נכון, אותו דבר. אתה, כן, אתה בעצם בא... המסר שלך בספר, וגם הדוגמאות שאתה מביא, ואני אגיע גם לקטעים מסוימים, בעצם להראות שאין שום מתום מום או איזה מגמה של האגף שלך בכל הנושא הזה של היעלמותם של ילדים, אפילו אם עובדתית זה אכן קרה. זה בעצם המגמה של הספר. נכון. נכון. לכן עכשיו... אני מסיים את זה גם בתביעה, גם פה וגם למצר וגם בכתבה בעיתון. עכשיו, אם אתה בעצם לצורך כתיבת הספר הסתמכת על ניירת ועל מה שקרה, כלומר על מה שאתה היה בעת תפקידך ועל ניירת, נכון?
אתה לא, אם היו כאלה תלונות רציניות, איך? אם היו תלונות כאלה רציניות על נעדרים ועל היעדרויות ועל נחטפים, האם לא היית לנכון לשוחח, לדבר, לשמוע את האנשים המתלוננים? לקראת כתיבת ספר כזה? שמעתי אותם. מי שמעת? כל מיני אנשים שסיפרו, ביניהם דוד שלי, שגר היום במשמו שביטון אדמה. אז שאלתי. יש סיפור, אותו סיפור חוזר אצל כולם. איך אתה יודע שחוזר אצל כולם? לא, ברוב המקרים. לקחנו אותה, לקחו אותה לבית חולים, הלכתי לשם, אמרו, ראיתי אותה, למחרת הלכתי, אמרו, נפטרה. תנסי קצת לשחזר ולשוות את כל הסיפורים, הם דומים. רגע, לא, אבל יש סיטואציות שלמות. אחד שקיבל את זה, אחד אולי גם יודע, והשני שלא נתן מנוח, או שהשיג או שלא השיג. כן, אבל אתה מדבר על מקרים שהודיעו להורים שהילד נפטר כשהוא היה בבית חולים, אבל יש גם מקרים שגם כאן באו בפני הוועדה, שלקחו בכוח ילדים שהם בריאים לבתי תינוקות, על זה אתה ידעת? לא. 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 זה שלקחו ילדים בריאים לבתי חולים, אז זה על ידעת? גם לא. לא, ולמרות שהיו... לא, לך רגע, שלקחו ילדים זאת... בריאים לבתי חולים. רק רגע. ולמרות שיש מסמך גם בתיק שהראיתי לך, שלא עיינת בו, שאומר שזה הוכחה. שיש ילדים בריאים בבתי חולים. מסמך שאנחנו הראינו לך אותו. בריאים, הכוונה היא, רגע, מסמך עשר. ואת הספר כתבת, רגע, זו השאלה שלי, את הספר כתבת אחרי שהתקבל מסמך עשר אצלך. ממה? הוא נשמר בחזקתך משנת 67, מסמך עשר, נכון? כן. אז זאת השאלה שלי, שאתה בעצם בספר, במידה אולי שמוצדקת לך, אבל התעלמת מנתונים שהיו בידך, שמה. ויכולת לבדוק אותם ואולי לא בדקת אותם. ב-67? ב-67 היה מסמך שקיבלת, כי חשבת כן. שתצטרך להיות בוועדת בעלול. בין היתר מסמך 10. לא בדקתי מסמך אחת. רגע, תקשיב לשאלה שלי, שאלה שלי אחרת. את זה כבר אמרת שלא בדקת. אבל אני אומרת שבמידה מסוימת אתה כתבת את הספר הזה בהתעלמות מנתונים או בהתעלמות מאפשרות שיש נתונים שאתה לא יודע. אתה מסכים איתי? תפרשי את זה איך שאת רוצה. בין היתר מסמך שהיה בידך, לא, רגע, שיכולת לעיין לא, בו, לא, אבל לא, לא עיינת בו אפילו. לא עיינתי, יחד עם זאת, כשאני כותב שם, עשינו כמיטב יכולתנו, בתקופה שהדברים התרחשו. זה ברור לי, זה נקודה. ברור לי. אבל כשאתה כותב דברים כל כך ברורים, של, אתה קורא לזה צ'יזבט, או סיפורים, או סיפורים דמיוניים, וכאשר יש לך הוכחה ביד שאתה בעצמך הבאת אותה, במסמך עשר שיש ילדים בריאים בבתי חולים, זה לא אומר דרשני. רגע, רגע, על מה צ'יזבט? אתה אומר שהיו הרבה סיפורים דמיוניים על כך שנחטפו ילדים. לא אמרתי דמיוניים, או... אמרתי הסיפורים. מסודרים, מהוקצאים, אחרי 40 שנה. בסדר, זה הניסוח אחר. לא שאמרתי, זה לא קרה וכו', אבל צריך לקבל, לצייר תמונה של אותם ימים של האישה העולה הזאת שהיית רוצה. בסדר, הבנתי, אבל אני אומרת שנוכח המחשבה שלך, שבאותו רגע שהאמנת בה, אני לא אומרת שלא האמנת בה, שהאמנת בה, בעת כתיבת הספר של... היו דברי שלא, שבעצם זה, יש כאן איזה הקצנה של מצב קיים. כן. יחד עם זאת, היו בידך אפילו, היה לפחות מסמך אחד, מספר 10. ואם היית עושה השוואה, למשל במסמכים שהיו בידך, ראית רואה שבאמת יש גם אינפורמציה שונה לגבי קבורת ילדים, למשל. אז יש ממש, היה לך איזה קצה של חוט, שהיה צריך לעורר את החשד שלך, שאולי יש ממש בסיפורים האלה, ולא למהר לכתוב ספר, אולי, אולי לברר דברים יפה. יותר. החשד שלי בא לביטוי בסיומת של אותו קשר השתיקה בספר הזה, כן? שאני מציג שאלה, וזה לא חשוב אם אני הסתכלתי או לא הסתכלתי, אני מתייחס לעובדה שיש היום, 40 שנה אחרי, העסק מהדהד, ואני בא כאזרח, כן? ואני תובע בממשלת ישראל שהיא חייבת לחקור כדי להוכיח את האמת, בלי להיכנס לכל כן, הדברים. כן, את זה גם אמרת כאן, כאלה. אבל אני, לא, אני מדברת על כתיבת ספר מאדם רציני כמוך, ספר כזה רציני, שבכל זאת הייתה לך אולי הזדמנות ויכולת לבדוק את לא התלונות, בדק. ולא בדקת. לא בדקתי. עכשיו ככה, לגבי, אתה כתבת כאן מספר סיפורים, אתה קורא לזה סיפורים, לא אני. על מה? אתה קורא לזה סיפורים, אתה קורא לזה סיפורה של אהובה גולדפרב. כן. בעמוד 177,
האינפורמציה שנמצאת בתוך הסיפור הזה בספר שלך, מתוך מה היא נלקחה בעצם? מה היה הבסיס? מה היה הבסיס? שכתבת את מה שכתבת. ביקשנו ממנה שתתאר לנו מה קרה באותה תקופה. והיא כתבה, ואני קטע מתוך זה מה שהיא כתבה, הבאתי בספר. הבנתי, יש לך את מה שהיא כתבה? מה? יש לך את מה שהיא כתבה איתך? יש משהו שנתתי לך היום, אני לא בטוח אם זה מכסה או לא. אני רק רוצה להציג לך את זה רק רגע. אתה מדבר, כן, אתה מדבר. בכל אופן, זה העתק אותנטי. כן, זה שלה. זה שלה. על סמך זה אתה הסתמכת שכתבת את הקטע בספר? יש קטע שלה, נכון. הבנתי, בסדר, אוקיי. עכשיו השאלה היא כזאת. היה לך קשרים שוטפים עם אהובה גולדפרב? מעולם לא. לא היה לך. איך זה לא? עם תפקידים כל כך רציניים של שניכם? אז אם אהובה גולדפרב הייתה עצמאית, אני מתכוון לאחר ה-50. לא, לא, לא. בתקופת התפקיד שלך. הכרנו, אמרנו שלום, החלפנו דברים, אבל שום דבר מיוחד. אבל כאשר היו תלונות... היא הייתה עצמאית, היא שמרה מאוד. כשהיו תלונות על היעדרות, לא ראית לנכון לדבר את הקהילה ממונה בעצם על כל הנושא הרפואי? לא, לא. למה? אני לא יודע. כן. עכשיו תראה, אתה בעצם, היא הייתה אמינה בעיניך, אהובה גולדפרב? מה? הייתה אמינה בעיניך? אם היא הייתה אמינה בעיניי, לדעתי כן. כן, אבל אתה אומר שכמעט לא היה לך קשרים איתה ולא היה לך קשר אישי. מה זה לא היו קשרים? אני לא ישבתי איתה לדון על נושא שאני לא עסקתי בו. אז אמרתי לך, בשלב מסוים, כשקמה הזעקה, ניסינו להתערב, לעזור. לא בתוקף תפקידנו. אנחנו לא עסקנו בתינוקות. עכשיו, בתוך הסיפור של אהובה גולדפרב, היא אומרת בצורה ברורה שתינוקות הועברו לבתי חולים עם רצועת פלסטר סביב היד. זה כבר בעקבות ההצעה הזאת. זה מאוחר יותר. זה נעשה מאוחר יותר. נכון. כן. אבל בעצם יש כאן איזה משהו לא שלם בתוך הסיפור, בתוך הבאת הסיפור. הסיפור שלה הוא סיפור שלה, אני לא רוצה להתערב במה שהיא מספרת. אבל בסך הכל היא לא מספרת על התקופה שלפני הייתה רצועת
פלסטיק בתוך היד. על איזה תקופה, אני לא מבין. אני מדברת ככה, היו שתי תקופות. היו תקופות שאתה אומר, היו הנחיות, ואתה לא יודע או כן יודע אם ילאו אחריהם, של לסמן ילדים שעוברים ולרשום שמות, כן. ולעשות כרטסת ולעקוב. אבל הייתה תקופה שלפני זה, שזה לא היה קיים, נכון? שעדיין לא היה קיים, ולכן קרה מה שקרה, שאי אפשר היה, נכון. עכשיו, אתה מציג את הסיפור של אהובה קולדפרב, כאילו הנושא, כאילו הרישום או מעקב אחרי ילד היה קיים, אכן קיים. ככה אתה מציג את זה. אתה מסכים איתי שזה לא מדויק? שלפחות שנה, או יותר משנה, הדבר הזה לא היה קיים בכלל. למה שנה ולמה יותר משנה? למעשה, ההצעות האלה היו במחצית הראשונה של 50. מדובר יוני, זה עדיין לא היה בטוח שאז זה כבר ממומש, כי אתה אז העברת את זה לידיעת כל המחנות, אי אפשר לדעת, ואתה בעצמך לא יכול לענות לי אם זה מומש בפועל. אבל ברור אבל שלפני יוני זה לא היה קיים. זה לא היה, יכול להיות שלא היה קיים. ולפני יוני, ב-49, כשרואים את תעודות, את רישומי הפטירה, רוב הנפטרים היו בשנת 49 ותחילת 50. לא, רגע, יוני 49. יוני 50 היה המכתב. ורוב הפטירות, וכפי שאתה מציין, המגפה היו בתחילת שנות ה-50, שנת 1950. הם היו במחצית, כלומר, בואי נגיד, אם הגיע הראשון, העולה הראשון, אם אנחנו מדברים על אוגוסט, מדובר על... אם אנחנו על אוגוסט 49, מכאן ואילך, נכון. התמותה. יפה. עכשיו אני אומרת, גם לפי העיון שלי בכל המסמכים של הפטירה של הילדים, הרוב נפטרו בשנות 49, תחילת 50. יש לך שם חלוקה. אני רואה את המסמכים, וכל אחד יכול לעיין בזה. אני אומרת שכעובדה, רוב הנפטרים היו בסוף שנת 49, תחילת שנת ה-50, לפני שאתם הוזעקתם ויצרתם מעקב אחר אחרי הילדים האלה. אם כך אתה מסכים איתי ש... יש לזה הסבר אחד. מה זה? יש לזה הסבר אחד. שמה? שההיעדרות או הזעקה לא באה מיד, כן, היא באה יותר מאוחר. כן, אבל השאלה שלי היא אחרת. כן. השאלה שלי היא מדוע בסיפורה של גולדפרב, אתה מציג כאן עובדה שהיא בעצם לא נכונה. שסימנו את הילדים, ובא בשעה שאתה יודע יפה מאוד שבמשך יותר משנה לא סימנו אותם בכלל. אני הבאתי את דבריה כפי שהיא הציגה אותם, לא תיקנתי. למה לא הערת הערה שבעצם עד יוני לא היה סידור כזה? תסלחי לי, הספר הזה נכתב מתי? ב-85, אתה רשמת. 85, נכון? הוצאת אותו ב-85. 85, אני כבר לא יודע איפה מונחת אהובה גולדפרב, כן? אז אני הבאתי את דבריה, קטע, כפי שהיא תיארה אותו, היא בין היתר, לדוגמה, מספרת שם, אני לא יודע אם זה מופיע כאן, מספרת שם על זה שהיו ארבעה ילדים, ארבעה תינוקות. כן, לא, אני לא רוצה לגעת בזה כרגע. השאלה שלי הייתה מסוג אחר. אתה מביא, לכן אני אמרתי לך שבמידה מסוימת הספר שלך הוא מגמתי, כי אתה יפה מאוד ידעת שלא היה סידור כזה, ואתה מביא את דברי אהובה גולדפרב, שהיא בעצם ממונה על כל השירות הרפואי שם, כדברים כאילו שברור מתוך דבריה, שאכן ילדים סומנו. וזה לא נכון. בשלב מסוים. יפה, אז השלב המסוים אין הערה על כך, ואין שום הערה שלך בספר, וזה דבר רציני, אתה מוציא ספר, כן. שאדם שלא נמצא בתוך ועדת החקירה ולא רואה את המסמכים, יכול לחשוב איך יכול להיות באמת שילדים נעלמו אם הם סומנו ויש פתקית על היד. וזה לא נכון, מכיוון שזה היה רק מתקופה מסוימת, ואחרי המגפה, ואחרי שרוב רובם של הילדים כבר נפטרו, ב-49 תחילת 50. לכן אתה מסכים איתי שהמפורמציה לא מדויקת. ואם סומנו נניח לרגע שסומנו, והייתה חטיפת ילדים. אני לא מדברת על הנחות, לא, אני לא מדברת על הנחות, אני מדברת על העובדות שעולות לא מהספר. לא יכול לענות. כי עובדה שעולה מהספר, אתה מסכים איתי שזה לא מדויק. עכשיו ככה, אתה יודע, יש לך איזה תאריך, מתי אהובה גולדפרב העבירה אליך את המכתב שלה? באותה תקופה, ב-66-7. 66-7. נכון. לא ב-85 לקראת כתיבת הספר. לא, לא, בכלל איש לא העביר לי חומר. כי אין תאריך על זה. כן, בסדר. כן, עכשיו אתה שמעת על סוניה מילשטיין?
שהייתה אחת האחיות בעין שמר? שמות לא מכיר של אף אחות. כן. חוץ מזאת שקיבלה מכתב תודה מבן גוריון, ראש העין. כן. עכשיו, הייתה אחות שגם רואינה בטלוויזיה, שהיא גם תעיד בפני הוועדה. אוליצקי? לא רוז'ה, אלא סוניה מילדשטיין. לא מכיר אותה. כן. עכשיו, היא הייתה לה בעדות, לפי עדות שלה, כפי שאני התעיד כאן בפני הוועדה, אבל כפי ששמעתי בטלוויזיה ושמעתי את הקלטת במלואה, מסתבר שהיא בעצם מדברת על קצת פטרנליזם לגבי עולי, לקחת סמכות על עולי תימן במובן שאנחנו יודעים מה טוב להם. כמו מה זה משנה אם 40 שנה אחרי זה פתאום מגלים שהילד הוא לא גודל במשפחה, במשפחת האם שלו וגודל על ידי אימוץ בכלל, העיקר שטוב לילד. כלומר, מה שחשוב זה טוב לילד, וזה בכלל לא משנה אם הוא בבית של ההורים שלו או בבית, בויצו או באימוץ. זה הרציו שעולה מדבריה. בעצם מה זה משנה? טובת הילד זה הדבר הכי חשוב. עכשיו, האם אתה ידעת על מגמה כזאת בתוך המחנות של פטרנליזם כזה, לקחת סמכותיות על העדה ולהגיד, הילדים האלה הם מוזנחים, הילדים האלה הם בעצם, החינוך שלהם קלוקל מכיוון שהם כאן והבריאות שלהם קלוקלת והכל, ואנחנו בעצם ניקח אותם ונעשה לטובת הילד אולימס או בהתחלה לבתי תינוקות, אחר כך הם בויצו ולאחר מכן באימוצים, אבל טובת הילד מצריכה באמת את סידורם במקומות טובים יותר מאשר בבתי המשפחות. למה הם היו צריכים להגיד לנו זאת? כדי מה? כדי שנצדיק את חטיבת הילדים? אני לא מדברת על חטיפה, אני מדברת על כיוון מחשבה. לא, לא. האם ידעת שזה קיים בתוך המחנות? לא היה דיון מסוג זה ולא שיחות מסוג זה. האם ידעת אבל שיש עבירה בתוך המחנות של ראיית הילדים כחלק נפרד מהמשפחות? לא. כפרויקט ילדים? לא, לא ראיתי. אם כי, אספר סיפור. כשהגענו ארצה, והיינו 8 ילדים, אמי הביאה לעולם עוד 3. ואחד מהם, הראשון שנולד פה, קראנו לו בן ציון. ובאו אלינו והציעו שנמכור את הילד לאמריקאי שהגיע לשער החסד. המתווך היה איש מקומי, ורצה להציע 2,000 לירות, כן, עבור הילד, סכום עתק, שאפשר היה למעשה לגאול אותנו מבעיותינו. ואז אמי אמרה, שמלאו לי את הבית הזה זהב, אני לא מוכרת ילד, הילד הוא שלי, לכל ילד יש מקום. זאת היא הגישה וזאת היא התפיסה, אני לא שמעתי אף פעם ממישהו שמדבר על טובת הילדים מזה שמפריד בינם לבין ההורים. כן, עכשיו הגיעו לך... אולי וריאציה קטנה בעניין הזה, שלא מנקודת מבט של כסף, אלא כמו שאמרה נדמה לי אהובה, שטובת הילדים דורשת להפריד אותם מההורים כדי לתת להם חיים יותר טובים, לא אצל הורים מאמצים, אלא במוסדות מסוימים, לגדל אותם בכיוונים מסוימים וכו'. רגע, אהובה אמרה? סוניה יותר אמרה את זה, אני חושבת, אבל גם לא משנה, אנחנו עוד לא שמענו אותם. אני אומר את זה בתור דבר כללי להציג לך את השאלה הזו, והשאלה היא האם ידוע לך על מגמה כזו, תפיסה כזו כללית ביחס לילדי תימן באופן כללי, שבכל מקום שניתן לעשות את זה, רצוי לקחת את הילדים ולגדל אותם בצורה מסוימת. אני אומר את זה בכוונה כדי להבדיל מהדוגמה שנתת ביחס לכסף, לתשלום. יש אפשרויות אחרות, ואני לא חושב, אני לא רוצה להביע דעה סופית, אבל אני לא חושב שזה
מצדיק, כלומר הגישה הזו מצדיקה לעשות דברים בלי הסכמת ההורים. מעולם לא הייתה שיחה של מישהו אליי, ויכול להיות מסיבה אחת פשוטה. אני תימני, והתגובה שלי יכלה להיות שלילית, ואז לא נאמר, אני לא שמעתי מעולם הבעת דעה כזאת. כשאתה אומר לא שמעת, לא שמעת, אם לא על ידי תלונות ואם לא על ידי אנשים שממונים עליך? בשום דרך. אותו גיורא יוזף טל, הכרתי אנשים, אני לא מאמין שמישהו מהם חשב בכיוון הזה, להפך, יש שם סיפור בספר על ילדה בפרדסיה, בקבוצה הראשונה, כשהגיע האווירון, הושיב אותה על ספסל, ואחות נקשה שם, היה לה קיפ ברגל, ואחות נקשה שם לטפל בה, והילדה בת השלוש או ארבע מלמלה כל הזמן, והייתי יחד עם גיורא, ואז הוא שאל מה הילדה הזאת ממלמלת כל הזמן, אני ניגש ומקשיב, אז היא אומרת, אללה יג'זיקום בלחייר, לאמור אלוהים יגמול לכם בטוב. ואז גיורא יוזף טל התרגש ואמר, למען אלה כדאי לעמול. עכשיו, אם יש בתוך האמירה הזאת גם כיוון כזה שאת מעלה, אני קיבלתי את זה בצורה אחרת. כן, עכשיו, האם ידוע לך שבמחנות מסוימים, אני לא יודעת אם בכל המחנות, אנשי השומר הצעיר, אם כי אם לא מבחינה מפלגתית הם הגיעו למקום, אבל הם היו די דומיננטים במחנות האלה, ידוע לך על כך? מה זה, באיזה מובן? במובן של חינוך, במובן של לקחת ילד ובמקום לחדר, להכניס אותו לארגון, לארגן אותו ללמוד בתי ספר. קודם כל להם לא היה בעניין הזה תפקיד. לא אמרתי תפקיד רשמי, אבל הם ידעו לך שהם היו במחנות. אמרתי לך קודם, כל מה שיספרו על דברים שנעשו במחנות מצד נציגי מפלגות שהסתובבו בשטח, הן אלה שעבדו חולה, תאמיני, כל אחד מנקודת ראות שלו. עכשיו, אם זכור לך, יש סיפור. רגע, לא, אבל לא נתפזר. לא, זה קשור. שומר הצעיר, כן? שומר הצעיר, פגש שם אישה עם ילדה, שהייתה נשואה, שהייתה יתומה, ואחיה הסיעה לגבר עם ארבעה ילדים, ואז אלה הצליחו לנתק אותה, זה מופיע בספר, הצליחו לנתק אותה מהבעל, ולקחו אותה לקיבוץ, ואת סיפורה, אני לא ידעתי אותו, את סיפורה שמעתי בזכרון יעקב, באיזה כנס, כן, ששם סיפרה איך, מה היה איתה, כן, והיו אגב ילדים לזה, לזקן הזה, מה היה איתה, ובין היתר, כיצד לקחו ממנה על יד האווירון בעדן, כיצד הוציאו ממנה את התכשיטים. זה סוף, יש הסיפור הזה, כלומר, גם מקרים כאלה יכלו לקרוא. כמה אין הידיע. כן, השאלה היא כזאת, לפי ראיות שיש שהובאו לכם, ומידע שהובא לפני הוועדה, היו, אנשי השומר הצעיר היו במחנות, ולא רק זה, אלא שאנשים מתוך קיבוצים של השומר הצעיר עבדו במחנות, ובעצם זה נותן כיוון מסוים לטיפול באוכלוסייה, מכיוון שגם בקיבוצים הרי מפרידים את הילדים מהאימהות שלהם, והם ישנים לא אצל האימהות שלהם, וילד נחשב כפרויקט של הקיבוצים, והשאלה אם רוח כזאת בתוך מחנה, לפחות אין שמר, אם ידעת על זה שקיים דבר כזה. לא הרגשנו בזה. היית מבקר במחנות, נכון? כן, בהחלט, מפני שצריך הייתי לפגש עם מנהלי המדורים, על מנת להתדרך אותם לגבי הוצאת אנשים, על מנת לקבוע את להודיע להם לאיזה מקומות לכוון אותם, להכין את הקבוצות. גם לגבי דיור, שהתחלנו לקבל דיור. מי התעסק עם החינוך של הילדים ודאגה לחינוך? משרד החינוך. לא הסוכנות היהודית. לא, את זוכרת שם את השמות ואת הבירורים שהתקיימו. אני לא זוכר כרגע, בספר כתובים. אתה זוכר מי ממשרד החינוך טיפל בנושא של חינוך ילדים? מי ממשרד החינוך טיפל בנושא של חינוך ילדים בתוך המחנות? אני לא יודע, רשום שם מי היה אחראי, והיה שם בירור, והוא פותר, כן, באותה תקופה. ובעקבות זה, כפי שאמרתי קודם, נפלה ממשלת ישראל, זה היה שערוריה גדולה, בלגן גדול במחנות, אז זה מה שהיה.
אתה אומר שהיית פעמיים בעדן, נכון? פעם אחת בתקופה לפני העליות, משנת 44. נכון. ולאחר מכן שוב נסעת לעדן. לא 44, 45, 6, ובאפריל 50 ביקרתי ביקור קצר כדי לברר, הכוונה הייתה, היה חיים יחיל אגב, הוא החליף לתקופה מסוימת את גיורא יוזפטל, יוזפטל כנראה עסק אז בשילומים, ונתבקשתי לצאת כדי לנסות לברר כמה יהודים עדיין נשארו בתימן. על זה על פי שיחות שאני צריך הייתי לנהל עם יהודים שהיו במחנה. אז הייתי שם שבועיים, היה בזמנו אפילו משה שרת, באותה תקופה היינו יחד, צולמים, הקורסים. כן, עכשיו, וכשהיית בפעם הראשונה בשנת 45-46, האם התעסקת בנושא של הרכוש של יהודי תימן עם עלייתם לארץ? היו סידורי רכוש? לא הייתה בעיה. מה זאת אומרת לא הייתה בעיה? לא הייתה שום בעיה של רכוש יהודי תימן. לא היו, לא הגנבות, לא הפריצות. במידה שהגיעו יהודים, אז הגיעו עם מעט הרכוש שלהם. עכשיו... הרכוש הגדול. כשאני מדברת על רכוש, אני מדברת גם על ספרי תורה ועל דברי קודש. בסדר, לא 45-6, כן? בתקופה הזאת לא היה לאנשים רכוש. איזה סידורים אבל היה? סידורים למה? לא היה לאנשים ספרי תורה? אגב, לידיעתך. ידיעתך, מחלקת העלייה של הסוכנות היהודית שהייתה בשליטת הפועל המזרחי, היא הייתה האחראית הבלעדית לנושא המטענים של העולים, ואם את קוראת בספר של תמימים מאמינים, אז יש פה כל הסיפור והתכתבות ענפה. עכשיו אני רוצה להגיד משהו לגמרי אחר. אני שאלתי שאלה, יהודי פתאום אחרי 40 שנה או פחות מזה, מפרסם בעיתון מכתב וכותבים על ספרים שנעלמו. ספרי קודש, ספרים כתובים וכו'. ואני הצגתי לעצמי שאלה. יש שם שני יהודים. אז למה יכול היה יהודו סלוח, יהודה צדוק, לפנות לחיים צדוק, להעביר לו רשימות, ולספר לו שיש לו בעיה שהוא הפקיד בעדן, אצל יהודי עדני, הפקיד המון ספרי תורה, והוא נותן לי רשימה מפורטת של הספרים ושל ספרי תורה וכו' וכו', הוא מבקש לעזור לו, וזאת לאחר שהוא פנה לעורך דין. כלומר, הוא פנה לעורך דין בירושלים, קהדי, שיטפל לו בעניין, כשנואש ממנו, אז הוא פנה לחיים צדוק. וחיים צדוק הולך וכותב לאותה מחלקת עלייה, לאותו שרגאי, מספר לו את הסיפור, ומבקש להעלות את הספרים של היהודי הזה. עכשיו, יש שני, קורח, הרב קורח. אז הרב קורח, כעבור 40 שנה מספר את הסיפור, ואני שומע את הסיפור הזה לראשונה, ואז אני אגיד לך מה קורה. היהודים קמו שם, עזבו את תימן. בכלל בכפרים לא היה הרבה ספרים, אבל בעיקר בסנה, עיר הבירה, היו בתי כנסת גדולים, והיו שם ספרי תורה, ולא מנמנע גם ספרים, כתבי יד. ואנשים קמו והלכו. מי ריכז את ספרי התורה? המורי, האחרון שנשאר. ומקרה זה עמרם קורח, כן, שהיה הרב הראשי, והספרים הגיעו לכאן. את לא יכולה כיום לדעת, ואולי זאת הסיבה למה אותו הרב קורח לא סיפר לי את הסיפור הזה, שהספרים לא כל כך שלהם, כמו שקרה סיפור אחר, הוא מופיע בספר, של אותו הרב עומייסי, ממחוז מסוים בתימן, שהוא הגיע לכאן ולא מצא את הדברים, את הספרי תורה שלו. עכשיו אני הלכתי, הסוכנות היהודית, אני התרעתי על כך, הסוכנות היהודית מינתה עורך דין, דוקטור ניר, שהוא יברר, כן, את העניין הזה, ואני הופעתי וסיפרתי לו את הסיפור הבא. אמרתי לו, יום אחד, ברחוב שבזי, במקום מסוים, נכנסתי בקשר למשהו, ואני רואה שם חבילות, ארוזות, מסודרות, וכתוב, שייך למור יחיה עמוסי, עומייסי, למסור לזה וזה וזה וזה. כן, בסדר, עומייסי עוד לא היה בארץ. אני לא ידעתי אם הוא בארץ או לא, אני איתו התכתבתי עוד כשהייתי בעדן בעניין החינוך, כלומר אני הכרתי את האיש מתוך התכתבות, אז הוא בא אליי, ואני זוכר שאני, והוא אומר תראה, אני מצאתי את החבילות שלי במחסן זה וזה, כלומר היו כבר במקום אחר, פרוצים, אין ספרי התורה שם, ואז אני הופעתי כשהתקיים ברור, הופעתי בפני דוקטור ניר, ואני מספר לו את הסיפור שלי, אני אומר לו אדוני, במו עיניי ראיתי זה וזה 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 וזה. אז מה עשה דוקטור ניר?
הוא ביקש עדים אנשים שונים, והתברר כנראה שאותם אנשים שגנמו לו את ספרי התורה. אז באו וסיפרו לו, אתה יודע מה, זה היה מושיב אנשים בבית סוהר, זה היה זה, זה היה זה, ובמסקנות שלו הוא מספר, אני לא יודע אם כל כך אמין. ואז אני עונה לו בכתב, מה עניין שמיטה להר סיני? למה אנחנו צריכים לעסוק במה שהיה בתימן? אנחנו עוסקים בעובדה, האיש הביא איתו ספרים, והם אינם. ופה אגיד משפט סגור, מאוד ייתכן שגם אצל אותו הרב עומסי, שהוא בא אחרון, ספק אם כל הספרים הם שלו, אז היה פה איזו התחשבנות בינו ובין התימנים. כן. תימנים לקחו את הספרים. אז בואו נגיע יותר להתחלה. היו לכם הנחיות מיוחדות להעברת עולים לישראל ללא חפצים, חפצי או תכשיטים או חפצים שלהם? יודעת מה, לא היו שום הנחיות. יש פה סיפור אחר לגמרי. האנשים היו צריכים לעלות לפי משקל. לא אנו קבענו, במחנה. אלה שניהלו שם את העסק, קבעו שאם יש הרבה חפצים... מה זה, שאתה אומר לא אנחנו קבענו, אבל זה אנשי הסוכנות קבעו את זה? זה אנשי הסוכנות, כלומר אני אומר אנחנו, האגף, לא היינו בכלל... כן, אבל זה מישהו מאנשי הסוכנות שקבע את זה. מישהו מאנשי הסוכנות שם, ואז יש, הם... יש לך מושג מי קבע שם? הם כבר מתו. היו שם שני אחים. מי, כן. אנשי הפועל המזרחי, שייכים לאותה מחלקה. כן, אז יש אומרים... יש לך את השמות שלהם? שאחד ישב שם, מה זה עוזר? הוועדה רוצה לדעת. תמציאו אותם, מתו. לא משנה, אבל הוועדה רוצה לדעת משמעותם. היה יצחק ספיר ואני לא יודע מה שם אחיו. אז אחד היה פה בלוד, והשני היה שם, והלשונות הרעות אומרות שאחד היה מעביר לשני באווירון. אז זה יכול להיות, אני לא יודע את זה, זה סיפור יותר מאוחר, והיו גם בתוך העולים עצמם, כל מיני התחשבנויות, וגם שם... לא, אני לא מדברת על התחשבנויות. אני מדברת, קודם כל, זה חשוב לי, כי אתה מנהל אגף. אם הייתה, אם היו הנחיות, אתה אומר שממך לא היו הנחיות, אבל אתה יודע שהייתה בעיה של משקל, ולכן לקחו תכשיטים וספרי תורה. אבל פה היה משהו אחר. היה משהו אחר. יש סיפור על תכשיטים. יצא לשם משלחת בראשותו של ישראל ישעיהו. מתי? באותה שנה, נדמה לי ב-50, כתוב. אז היא יצאה למשלחת, וגם היא הייתה מיוצגת לפי מפלגות, כן, עד כמה שזה יישמע מצחיק, ושם היא חזרה, היא לא מצאה כל עקבות, אבל הסיפורים הם, זה כנראה זה היה נכון, הסיפורים הם שמישהו, מי המישהו אנחנו לא יודעים, אם זה מבין העובדים, אם זה מבין העולים, שהיה עומד, כפי שהם סיפרו, ליד האווירון או במחנה, שמפיצים שמועות, שאסור להכניס זהב, ושיש ממשלת ישראל, מה שמו, ראי כזה שהוא רואה וכולי ואסור. אז אותה בחורה שאני דיברתי עליה, האישה הזאת שאנשי השומר הצעיר לקחו, אחד הסיפורים שלה, שדבר יחיד שהיה לה, אבזם ועוד משהו, כשבא לעלות לאווירון, אז עמד אחד נוצרי. מה זה נוצרי? מישהו שהיה מכנסיים קצרות, בלי פאות וכולי, החליטה שזה נוצרי. כן, יכול להיות שזה אחד העובדים, אחד העדנים, אינני יודע. ואז הוא אמר לה, אסור לך לעלות עם תכשיטים. אז היא אמרה, לקחתי ושמתי את התכשיטים על יד האווירון ועליתי. אבל פה יש דבר לגמרי אחר, שהתימנים, לצערי הרב, הם העלו איתם את המזחק. את יודעת מה זה מזחק? זה אבן שחיקה כבדה ואת הנרגילה, ומתוך איזה מין תמימות, אז יש כאלה שהם את מטבעות הזהב הניחו בתוך מזרונים ובתוך קרים, ושם נשארו הדברים האלה על מנת לעלות לזה. טוב, אני לא מדברת על זה, אני מדברת על ראיות שהובאו בפני הוועדה כאן, כן. שבצורה שיטתית, כן. פשוט שיטתית, לא נתנו לעולים לעלות למטוס לפני שהם הוציאו את כל דברי הערך שלהם, וכמובן כולל הספרים. הם אומרים עובדתית שאמרו להם רגע, את זה. רגע, בצורה שיטתית, ולא זה איך המקרה אחד או שניים, שלקחו מהם את כל דברי הערך ואת ספרי התורה ואת חפצי הערך וכפרי הקודש, ואמרו להם שבישראל ימסרו להם את זה בחזרה. עכשיו, האם, א', אני מניחה שידוע לך על חלק מהסיפורים, כי אני רואה שיש לך מכתבים ותכתובות, כן. להחזיר ספרים ולהחזיר חפצים ולהחזיר אפילו מכונת תפירה שהייתה כאן, להחזיר... נכון. וכולי. כלומר, בכל זאת האגף שלך טיפל בנושא כזה, נכון? נכון. כן, עכשיו אם... מה זה טיפל? בא איש, התאונן, לא יכולתי לומר לו, שמע,
זה לא תפקיד שלי, לך. אז במידה שפנו כאלה, ציעתי אותו במכתב, התרעתי, היה שם עניין השש ועניין שרעבי ועניינים אחרים, התרעתי. יותר מזה, כאשר כבר העולים היו מסודרים במקומות השונים ונשארו חפצים בעדן, יש התכתבות בנושא הזה. אז החפצים הגיעו, בסוף הייתה פה שריפה, אז אומרים שזאת הייתה שריפה מבוימת. עכשיו, יש סיפור נוסף. רגע, לפני שאתה מפרט הסיפור... במקום מתאים, את תחליטי, אז נפסיק. כן, אני כבר הודיעה ל... אתה דיברת על הנושא הזה גם עם, עם עורך הדין יוסי. כן. אתה ציינת, כשדיברת על האחים ספיר, ציינת גם מקרה שראית בעצם במו עיניך, עם ארגז שהובא בנמל, אתה יכול... לא, לא, זה לא שייך לספיר, זה סיפור אחר. ספיר ישב פה בשדה תעופה אחד, ואחד ישב בעדן. אני סיפרתי, אני סיפרתי כן, על מש, לא על המחסן, כן, כן, על הפגישה הזאת, שראיתי שם את מישהו דוחף לתוך הכיס, אחר כך ג'ריידי, מזכיר את החודות התימנים, בכנס סיפר על תופעה אחרת, על חבית, שהוא בא ומצא בה שני שליש, של תכשיטים, כשבא למחרת יש רק שליש, ושאל, אז אמרו, אנחנו מרכזים אותם כדי שיבואו לזה. אלה היו אנשי הפועל המזרחי. אני אז סיפרתי, אני לא זוכר למי שסיפרתי את התופעה הזאת, נדמה לי שדיברתי גם מאיש מחלקת העלייה למה שאני ראיתי שם. ראית את זה? עכשיו ככה, אתה יכול לפרט כאן שמות מי היה ראש מחלקת העלייה אז? ראש מחלקת העלייה בזמנו, את צריכה לבדוק את זה. כי שרגאי, במשך תקופה ארוכה, לאחר שפירה, ואחר כך הייתה תקופה, אם אני לא טועה, יצחק רפאל, לא יודע את התאריכים, אחר כך היה דובדבני, צריך פשוט לבדוק את זה. ואני הצעתי, אגב, ליוסי, כשדיברנו על נושא של אלה, מתי עבדו וכו', אמרתי, אתה יודע מה, יש אגף, אגף המנגנון בסוכנות היהודית, שאפשר יוציאו לך את התיקים של המחלקה. ויקבעו מי היה ומתי. כן, עכשיו בשנת 50 שהיית שם, כבר ידעת על התופעה הזו של... של מה? שהיית, שביקרת בשנת 50 בעדן. כן. אתה כבר ידעת והיית מודע לתופעה של גניבת חפצים וספרים, אז היית מודע בזמן שנסעת? במידה מסוימת כן, אז דיברנו שם היה בזמנו לפידות, קולונל אמריקאי, יהודי יקר, סיפרתי לו את העניין, והוא הבטיח, הוא סיפר לי אגב, שוב את המגבלות שיש לו לגבי משקל, הוא לא יכול לעשות את זה אחרת. אבל יחד עם זה אני רוצה פה לספר לך על שלושה יהודים ידועים, אחד כבר נפטר, שניים למעשה נפטרו, כל אחד מהם, ואחד מהם זה הוא פה במלון המלך דוד, צדוק, צדוק אברהם, מוכרי תכשיטים וכו' וכו'. הבחור הזה אומר ראה, והם היו קצת עמידים. אנחנו עלינו עם התכשיטים שלנו, עם כל הדברים שלנו, והגענו, הוא אומר, עברנו את הגבולות השונים, שילמנו מכסים בכל מקום, וכשהגענו לעדן, כשהגענו למחנה, אז אמרו לנו, מחר אתם יכולים לנסוע. כלומר, בתאריך שהגיע התורה, אתם יכולים לנסוע. אז אבי אמר, בסדר. אז באנו ואמרנו, אנחנו ניסע, יש לנו החפצים שלנו. אמרו, לא, יש לכם עודף משקל. אז אבי אמר לא, אני לא זז מפה אם אני לא עולה עם הדברים שלי. ונענו לו, ואז הוא עלה איתם, והוא מספר, סיכה לא הלכה לנו. ואיש שני ירושלמי, אותו הסיפור. ואיש שלישי... אנחנו לא מדברים על אלה שהתעקשו, כמו שאנחנו לא מדברים על אלה שהתעקשו למסור את הילדים לבתי תינוקות. היו כאלה מפוקחים. מדברים על המקרים שקרו. היו מפוקחים והיו אחרים. אבל זהו הסיפור, לא נתנו לכולם לעלות, לא היה מי שידריך את האנשים שלא צריך את המשחק, ומוטב כן, שיעלו את השם. כן, אבל התחלת לספר על כך שבשנת 50 כשהיית שם, דיברת שם עם האחראי. עם המחראי. והשגת איזה הישגים, לא... ידעת שיש שם חפצים מה? שעדיין שמורים בעדן, שאפשר להביא אותם. קודם כל, הרבה חפצים בכלל לא, הרבה חפצים גם לא ידענו על קיומם, עד שלא חזרתי בשלב יותר מאוחר, הם מסרו אותם, הפקידו אותם, בידי עדנים במחסנים השונים. לכן את רואה שאנחנו, יש פנייה למנסור אחד, ויש פנייה לראש הקהילה שאני פונה אליו, ויש פנייה שם לאחד שוקר. כלומר, התימנים הפקידו חפצים,
מבלי שאנשים במחנה או מבלי שאנחנו ידענו, רק משהגיעו לכאן והחפצים לא הגיעו והתחילו להתעונן, ניסיתי לעזור להם. לא, במקרים האלה אני ראיתי את המכתבים, אבל מה קורה במקרים שנלקחו מהם החפצים? האם היה לך איזה ידע או מעקב בשנת 50 מה קרה לדברים האלה? את רוצה לדעת, מעטים מאוד התעוננו, בודדים. אלה שהגיעו פה, אלה היו אנשים שהתעוננו, אחרים לא באו. אז אם לקחו להם או לא לקחו, אני לא יודע. טוב, אפשר בשלב זה להפסיד. אני, מהעדות שלך עד כה, אני רוצה לשאול אם זה נכון להגיד שאתה התחלת בעניין יהודי תימן, זאת אומרת, היית בשלב הראשון מי שארגן את המחנה שם, מי שארגן את רישום, את הרישום. לא ארגנתי את המחנה שם, את הארגון, את המחנה את שם, ארגן דוקטור, לא. משמע דוקטור בגל, אני... טוב, לא הקמת את האוהלים, לא עשית את... לא, גם לא ארגנתי את המחנה, הוא היה בעל הכסף. כן. מי? הוא מונה, דוקטור בגל היה ממונה על ידי הג'וינט, הוא היה אחראי, הוא קיבל את הכסף, ומאותו רגע הוא הפך להיות האיש המחליט וכו'. נכון שעזרתי לו בדבר אחד, העברתי לו את הכרטיסייה שעל פיה, על פי הנתונים, קבע את האלף הראשונים שהוא מכניס למחנה. ובאחד המכתבים שלו מודיע לי שהוא עדיף קודם כל את היתומים. אז בכלל, מאז שמסרת את הכרטיסייה, לא ראית את עצמך, לא ראית את עצמך אחראי לגמרי על מה שקורה עם העולים. נסעתי לתימן. ובתקופה הזאת, שהייתי בתימן, אני הייתי כבר מנותק. כשחזרתי, חזרתי ארצה, כעבור זמן. וכל המבצע הזה היה מבוסס על 22 או 23 גופים, שכל אחד עסק באיזה קטע אחר שקשור לעליית העולים. לא, רגע אחד. ה-22 אגפים עסקו בכל העולים. משהו מסוים היה בטיפולו של האגף לעולי תימן. עניין השמועות של העלמות הילדים, אתה כאבת על זה בתור יהודי תימני, ישראלי, כמו כל אחד מאיתנו. אבל לא מצאת שיש לך איזושהי אחריות לעשות משהו כדי למנוע את המשך הדברים. מהו המשהו שיכולתי לעשות? מניין לי לדעת שהדברים נמשכו בכלל. למשל, עד שלא בא פעלול. מניין ידעת שהם התחילו? מה? מניין מה? ידעת שהדברים התחילו. שהתחילו? כן. באותו הרגע שבאו הורים אליי, זה היה בחלק הזה של 50. כן. אז התראינו כפי שהתראינו, סייענו כפי שסייענו, כן? ומכאן ואילך, אנחנו לא היינו בתמונה. זאת אומרת שכאשר כתבת כמה מכתבים והתערבת בצורה כזו, חשבת שהכל בא על מקומו בשלום, ויותר לא היה לך מה לעשות בעניין הזה. יש שם מכתב של אברהם ציגל, שהוא מנהל המחלקה. מנהל המחלקה כותב למי שהוא כותב, שהתלונות פחת נעלמו, אין יותר תלונות. ואז אני לא יודע מה שהיה לאחר מכן, אם אני לוקח את הניתוח של, אבל, של המקרים, אז ברור שכן היה המשך. אבל נכון שלפי ידיעתך את ההרכב של כל המכונה הזו שעסקה בהעלאת יהודי תימן, לא היה שום חלק במכונה שהיה אחראי לגורלם, אלא רק לקטע שהוא עסק בו. למשל, אני רוצה לשאול כן. אותך שאלה ספציפית. כן. זה מעניין שכל מי שהגיע הנה מבין עולי תימן ושילד מילדיו נעלם, והוא תינה את צרותיו, איך שזה קרה ואיזה טרגדיה שהייתה לו אז,
השאלה הטבעית הראשונה של חברי הוועדה הייתה, למה לא הלכת למשטרה? הלכו למשטרה. מי הלך? הלכו חלק למשטרה. משטרת פתח תקווה. לא שמעת? לא שמענו על אף אחד. יש גם מכתב, נדמה לי פה, של גרייבר. הלכו למשטרה. בודדים מאוד, בודדים. טוב, כמה שהלכו למשטרה, אנחנו לא יודעים כמה הלכו למשטרה. אבל לכן לא עלה על הדעת ללכת למשטרה כאשר שמעתם שנעלמים ילדים. הייתה התכתבות ללכת למשטרה. אני לא יודע, אנחנו לא הלכנו למשטרה, הם הלכו למשטרה. הייתה התכתבות. ויש שם תשובה גם במקרים מסוימים שנותנים לה תשובה לגבי אותם ילדים, מי שישנו, מי שמצאו, מי שלא מצאו וכו'. זה ועדת בעלול, זה כבר לא שייך. מה אתה אומר? ועדת בעלול, המשטרה ענתה למשפחות. שואל השופט, למה לא הלכו באופן אישי אנשים להתלונן במשטרה? אני שואל אחרת, למה אתם לא הלכתם למשטרה? אנחנו לא הלכנו למשטרה מסיבה אחת פשוטה. אנחנו לא האמנו ולא העלינו על דעתנו שחוטפים ילדים, אם חטפו. ואיך עכשיו אתה אומר שכן האמנתם? מה? במשך הזמן מי האמנת? מי אומר שהאמנתו? אני אמרתי שאני אישית. כן. אמרתי, יש לי בעיה עם הנושא הזה, כן? וזה הבעיה היא לא לפני ועדת מינקובסקי, אלא לאחר מכן. כלומר, אני קראתי, אם קוראים את הספר, אני פה הבאתי את הדוח של ועדת מינקובסקי, ואני קיבלתי את זה, מודה ומתוודא, קיבלתי את זה כתשובה מתקבלת על הדעת, מפני שאם אני קורא, ושם אומרים לי, אחד ועוד אחד הם שניים, ויש תעודת פטירה של הרופא, ויש תיאור מאיזה בית חולים וכו' וכו'. והם מגיעים ל-320 מתוך 342, והם רק אומרים 22, אין להם תשובה, והם ממליצים לחקור. כן? אני קיבלתי את זה בסיפוק. כלומר, זאת היא התמונה. כאשר יותר מאוחר, התברר שזה, איך אומרים, מעוררים את השאלה, היא גם מנוצלת לצערי על ידי פוליטיקאים, ובאסיפות שונות וכו', והעניין התנפח, ואני שומע פה סיפור ושם סיפור, אז אצלי סימן השאלה הלך וגדל, ואני אומר, אני עד היום הזה, עד שלא יוכיחו, ובשיחה שהייתה לי עם יוסי, אני לא יודע מאין אני שמעתי, שאם זה הוא סיפר לי או אחר סיפר לי, שפתחו קבר ולא מצאו גבייה. אמרתי, ולמה לא יפתחו שורה של קברים, על מנת קודם כל להגיע לאיזושהי נקודה למור, יש פה רמאות, מפני שאם כן ימצאו שיש קברים שאין בהם גופה, אז זאת אומרת כל הסיפור על הברחת ילדים, מכירת ילדים, יש לו בסיס, ואז צריך לחקור הלאה. אז אני מבין שהדעה שלך התגבשה רק ב-66. ממש. עד אז שום דבר. חשבת סיפורי בדים. לא, חס ושלום, לא אמרתי סיפורי בדים. אנחנו, מאז שהעניין הזה נגמר, ואני פרשתי למעשה, עברתי לתפקידים אחרים בראשית 51, כן? אנחנו ראינו את העניין הזה כגמור, ועובדה שמאז 51 עד 66-7, איש לא דיבר יותר על הנושא הזה, פרד ישם, אני לא יודע, היה איזה מאמר בעיתון בעולם הזה וכו', אבל העניין למעשה ירד מעל הפרק, בין שההורים קיבלו את זה או לא. השאלה התעוררה מחדש, רק עם המכתבים על צווי הגיוס ועוד ועוד. ואז באה ועדת בהלול, שלא השתתפנו בה, כן, זה שאיר אצלי גם כן סימן שאלה, מדוע לא נקראנו? הרי אפשר היה לקרוא ולחקור שתי וערב, זה היה עוד טרי. אז לא קיבלנו את זה. ויותר מאוחר שמעתי שמועות. כן. פלוני, אלמוני, זה בא סיפור, לא ראיתי את זה. אני ניסיתי אפילו לדוגמה, בשבוע שעבר פורסם ברדיו, בעיתון, על אישה. זה סיפור סליחה, שאני... אני לא רוצה שתיכנס לסיפורים. לא, בסדר, אוקיי. אני שואל אותך שאלות קצרות עכשיו. בבקשה. בתור סיכום למה ששמעתי.
זאת אומרת, גם מה שאמרת עכשיו נוספות, אם אחרי 51